מי אני? מי זו בעצם פוגרה הזו שמדברים עליה כאן כל כך הרבה? תסכימו איתי שזו בחורה צעירה ויפה. שימו לב, צעירה ויפה. בת 24 בסך הכל, עובדת בהצטיינות על הדוקטורט בפיזיקה. כן, פיזיקה. מאורסת לבחור עשיר ומצליח, שופעת חיים, אוהבת לבלות היטב, מוצצת הנאה מכל רגע ורגע בחייה. זוהי, פוגרה רבותיי. קשה לי להבין את זה. אחרי הצהריים שיחקנו טניס במשך שעה וחצי. אחר כך הלכנו לבית קפה. משם למועדון לילה. ועכשיו אנחנו בדרך לבקר בהפתעת לילה את הוריי. מאיפה אני לוקחת כל כך הרבה רעננות? מה שנפלא אצלי הוא שבצד ההנאה הבלתי פוסקת, אני מרגישה שאני גם מתקדמת ומתפתחת כל הזמן. בלי להתאמץ, אני כל הזמן קולטת דברים, מעכלת אותם, מאבדת אותם. נפלא! נפלא איך שהכל פועל אצלי. מה שאני רואה. מה שאני רואה. החיים כבר לא יודעים מה לעשות בשבילי. כי הוא לא מספיק כל השפע שקיבלתי. אז הגורל עוד מזמן לי. באמצע הרחוב, בלילה, מה? כיסא. כיסא למקרה שהתעייפתי. זה לא משגע? כיסא חנפן. חנפן, חנפן, חנפן. מחכה במתיחות שישב עליו, אבל הוא לא יזכה לזה. מפני שאני, תופתעו לשמוע, רעננה. יראה הגורל שהמאמצים שהוא עושה בשבילי לא משאירים עליי שום רושם. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever.